טוב, אז נתחיל, ערב טוב. נאמר כמה מילים על פרשת בראשית. סיימנו את התורה בשמחת תורה, שוב התחלנו מחדש מפרשת בראשית, בריאת העולם. במשך החגים לא היה זמן לעשות עבירות כמעט. כולנו היינו עסוקים, בין אם זה ראש השנה, ימי הסליחות, יום הכיפורים, הכנות לחג הסוכות, החג עצמו, שמחת תורה. אז כן, עם ישראל עסוק במצוות, אז אין זמן לעבירות. כעת השנה מתחילה מחדש, והקדוש ברוך הוא נתן לנו הזדמנות להתחיל דף חדש בחיים. הוא מוחה לנו, מוחק את החובות, ואומר לנו, תצליחו הפעם, זאת השם, שנה טובה ושנה נקייה מחטא, אבל גם כן שנה של אספק, שתספיקו לעשות מה שמותר עליכם. וזה דבר שאנשים שוכחים. חשוב מאוד להספיק, לעשות מה שמותר עלינו להספיק. וזה אחד הדברים שאדם לפעמים מפספס. מה הכוונה מפספס? חטא זה מלשון הוא מחטיא את המטרה. כלומר, לא שהוא עשה אבון במזיד, פשוט החטיא את המטרה, הוא לא שם לב. לא שם לב שהזמן עובר מהר מאוד, נכון? איך הזמן עבר? והזמן ממש קצר במלאכה מרובה, ותוך כמה שנים אנחנו התבגרנו, הילדים גדלו, עזבו את הבית, ברוך השם הגיעו הנכדים, ושיגיעו גם הנינים, שלנו נחת מהם, נכון? אבל מה איתנו? לא לשכוח שגם עלינו מוטל תפקיד חשוב מאוד, וזה להספיק, להספיק לעשות מה שמוטל במיוחד על היהודי. לעולם כולו, מה שנקרא בני נוח, גם להם יש תפקיד אבל יותר בסיסי ויותר פשוט מה של היהודי. והבעיה, חלק מהבעיה זה שהיהודי לא מודע לכך שהקדוש ברוך הוא בחר בו כנציג להיות אור לגויים, ללמד אותם לפחות על ידי דוגמה אישית. הוא לא חייב להיות מורה, נכון? אבל לפחות על ידי דוגמה אישית. ואיך הוא ידע מזה שיש לו תפקיד, חוץ מזה שישנה תורה שאומרת לנו את זה? אז שימו לב איך שמהתחלת הבריאה התורה מתעדת ומתארת איך שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, איך הוא תכנן כל דבר, כל דבר בזמן, כל דבר מיועד למשהו אחר. רואים תכנון. מי שלא רואה את התכנון הוא עיוור, אלא ממש רואים תכנון. ומה זה, מה התכנון הזה אומר? התכנון הזה אומר שכנראה האדריכל, המהנדס, יש לו איזה מטרה, יש לו איזה תכלית. לא סתם בונים בניין וסתם עוזבים את הבניין, נכון? מי שמתכנן את הבלופרינט, יש לו פה תוכנית, יש לו פה תכלית, מה הוא רוצה להשיג מהבניין הזה, מהמבנה הזה. הקדוש ברוך הוא גם ברא את העולם עבור איזה תכלית. ואנחנו ברוך השם לומדים את התניה וקצת מעמיקים יותר בתוכנית הזאת, אבל מספר בראשית כבר רואים שהעולם הזה נועד לאדם יותר משל לחיה. כי האדם נברא בסוף, הוא נזר הבריאה, והכל בשבילו שיהיה לו מה שהוא צריך כדי לחיות על כדור הארץ. אבל האדם הוא לא כמו הגלגלים. כל מה שהקדוש ברוך הוא ברא בחלל, כוכבים וגלגלים וכדומה, הם די יציבים, יש להם את הכללים, יש להם את המסלול שלהם. מה ההבדל בינם לבין האדם עצמו? שלנו יש בחירה חופשית, אז אנחנו יכולים לסטות מאותו מסלול שגם לנו יש. הבנתם את ההבדל? הם לא סוטים מהמסלול, אנחנו יכולים לצפות מאות שנים קודם איפה יהיה מאדים, איפה יהיה צדק. כן, יש לנו מפות ואנחנו יכולים ממש לצפות וממש לדייק, וזה מה שעושה היום המדע כדי לשלוח חללית. הם יודעים בדיוק מתי זה יגיע, איך צריך להגיע לשם, באיזה מהירות, כדי לא להחטיא, נכון? אבל האדם, בגלל שיש לו את הבחירה החופשית, הוא עלול לסטות, הוא עלול לעשות חטאים. אבל החטא הגדול ביותר זה שהוא לא שם לב שיש לו תכלית ושהוא צריך להספיק בחיים, והחיים הם קצרים. ומכיוון שכך, הוא מפסיד. הוא מפסיד בגדול, יש לו פוטנציאל אדיר. אז מה אומר הקדוש ברוך הוא? אני
יקשה עליכם להשיג את התכלית. רק רגע, אתה רוצה שנשיג את התכלית, שנעשה מה שמותן לו, ואתה מקשה, ואיך הוא מקשה? יהיה לך קשה, בזיעת אפיך תאכל לחם. לא ייתן לך חיים קלים. אז צריך להבין את זה. מצד אחד אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא כן רוצה שהאדם יצליח, שהיהודי יצליח במשימה. אז למה הוא מקשה? ואתם מסכימים, נכון, שזה קשה? פרנסה זה לא דבר קל. צריך לעבוד. בזיעת אפיך תאכל לחם. אז מה זה הדבר הזה? אז האמת היא שאנחנו יודעים כלל אחד, שכל מה שהשם עשה הוא טוב. השם בעצמו אומר בהתחלת הבריאה, שימו לב, אם אתם קוראים ספר בראשית, לאחר כל דבר שהוא עשה, והיה לשם כי טוב. הכל טוב. מה זה טוב? טוב הוא תכליתי. הוא משרת את הבריאה. הוא שלם, הוא לא חסר, הוא שימושי. זה טוב. על האדם לא נאמר טוב, כי אנחנו לא יודעים אם הוא יהיה טוב או לא. זה תלוי בו. מתי נדע? כשקוברים אותו. בלוויה שלו נאמר עליו, הוא היה אדם טוב, חבר טוב, אבא טוב, בעל טוב. אז אפשר לומר, פחות או יותר, מסתכלים על כל החיים. ואז יודעים בערך מה הוא עשה מעצמו. לכן בהתחלה לא נאמר טוב. תינוק חמוד יצא לעולם, אבל מה יצא מהתינוק הזה? לא יודעים. כן, כן. אז האדם צריך להתמודד עם כל מיני קשיים ולחצים, ויש לו בחירה חופשית. והנה הקדוש ברוך הוא לא עושה לו חיים קלים, וצריך להבין למה. אז מה הבעיה? אנחנו רואים מהסיפור בחומש בתורה, מהפיתוי של הנחש, מה הוא רצה להגיד לאדם וחווה, איך הוא יכל לשכנע אותם, מה הוא אמר להם כבר שכל כך התפתו? והייתם כאלוקים. כלומר, הוא כבר מגלה לנו מה הבעיה של האדם, מה הסכנה הגדולה ביותר העורבת לו. זה שאדם עלול להגיע למחשבה כזאת שהוא הבוס, הוא קובע, הוא הבעל הבית, את הכל תלוי בו. כמה כסף הוא יעשה? תלוי בו. הוא שולט. והייתם כאלוקים. הוא יחשוב שהוא גד. מה אומר הקדוש ברוך הוא? אני רוצה לעשות לכם טובה, שלא תגיעו למחשבה כזאת, ואתם מתים אחרי 70-80 שנה. תארו לעצמכם, אם היום אנשים היו חיים כמו מתושלח, 969 שנה. אבל זה לא שנה. לא, זה שנה. ככה זה היה בהתחלה. והקדוש ברוך הוא כמובן עשה את זה בכוונה. יש לזה כל מיני הסברים, מדוע זה היה כך. מדוע זה היה ככה? שימו לב, עד המבול זה היה עולם שונה מאוד. האטמוספירה הייתה שונה, היו אנשים גבוהים מאוד, בכלל היה עולם שונה ממה שאנחנו מכירים. ומה עשה האדם עם כל הזמן שלו, חוץ מכמה יחידים בודדים? הוא עשה רק את הרע בעיני השם, ולכן השם מביא מבול עליהם. בשביל מה להביא מבול? כי הם סתם מסתלבטים, עושים דברים לא טובים, מחריבים את העולם. יצר לב האדם רע מנעוריו, כל הזמן עושה רק רע. אז אין טעם לעולם כזה. כמובן שלאחר שהתורה ניתנה בהמשך, יש כבר אפשרות שחלק מהאנושות יתעלה ויעשה את רצון השם. אז לא צריך להביא שום מבול. לכן השם אומר שלא יהיה שום מבול על כל העולם. מבול מקומי, כן, אבל לא על כל העולם. אין צורך לזה. קודם כל, הקדוש ברוך הוא רוצה להחריב את העולם שלו כל כמה שנים. נכון, אבל צריך להבין, אבל למה הוא הביא אז? מה, הוא לא ידע את זה? אז אולי בזאת השם נדבר על זה שבוע הבא, פרשת נוח. אבל כעת אנחנו מבינים שהאדם עלול להפריע לא רק לבריאה, אלא לעצמו, לקלקל גם לעצמו. בגלל הבחירה החופשית שלו. אז מדוע קשה? אז אמרנו, קשה שלא יחשוב שהוא הבוס. השם עושה לו חיים קצת קשים, וקודם כל אומר לו, תשמע, אתה חי עד 70, 80, 90 שנה לפעמים, נכון? אבל זהו, בסוף האדם מת ולא לוקח איתו כלום, חוץ מהמעשים הטובים כמובן, נכון? חוץ מהמעשים הטובים. אז זה דבר ראשון, שלא יחשוב לרגע שהוא נשאר לתמיד. חוץ מזה, הבטלה מביאה לידי שעמום. חזל אומרים לנו, זה לא טוב להיות בטל, לעשות כלום.
אדם עלול לבוא לעבירות. אז חשוב שיהיה עסוק, חשוב שיתרום לחברה. וזה חלק מהבעיה של הנוער, חלק מהבעיה היום של אנשים מסוימים שלא רוצים לעבוד. הם לא מבינים כמה זה טוב שילכו לעבוד, שיעשו משהו, שיתעסקו במשהו. כן. אז גם זה, יש תועלת בזה שאדם עובד. אבל התועלת הגדולה ביותר זה לא רק שהוא תורם לחברה והוא מרוויח כסף והוא חי חיים נורמליים, אלא בזה שהאדם עובד בשביל פרנסתו, הוא נזכר שהוא תלוי בו. הנה, אני צריך אותו. אני צריך את הגשם. אני צריך את הלחם. בזה אתה פיך תאכל לחם, יעזור לך ויזכיר לך שאתה לא יכול להיות עצמאי לגמרי. אתה זקוק לבורא עולם. ויש כאלה ששוכחים את זה. נכון? ועד כדי כך שמגיעים לכפירה שאין מנהיג לבירה, או שיש, אבל הוא עזב את השטח, הוא לא נמצא, כי למה הוא נותן שיהיה מלחמות, וכל מיני שאלות שיש לכל מיני אנשים. אבל זה מחוסר ידיעה, פשוט לא מתבוננים בבריאה. מי שיתבונן בבריאה, ישים לב שיש גם סדר, מה נברא ביום הראשון, מה נברא ביום השני. הוא יכול לעשות הכל ביג בנג אחד, מפץ, כמו שהם אומרים. ביום אחד הכל נעשה. אבל זה להראות לנו וללמד אותנו עד כמה חשוב כל דבר בבריאה וכל דבר בזמן שלו. וכל זה גם כן יעזור לנו קצת לעשות סדר בחיים. ולמה חשוב הסדר? כי חלק מהבעיה מדוע אנשים לא מספיקים זה בגלל שאין להם סדר נכון. מה הכוונה בסדר? שני דברים. סדר, מה צריך לעשות בבוקר, מה צריך לעשות בצהריים, מה צריך לעשות בערב. להיות עקביים. ולא עקביים כמובן. כן, בסדר, גם סדר עדיפות. ישנם דברים שקדוש ברוך הוא ברא ביום הראשון. אבל מה, את הדבר החשוב יותר הוא ברא בסוף. כי הכל זה בשביל האדם. שהכל יהיה מוכן. אז צריך להבין מזה, שזה הכל ללמד אותנו. שאדם, אם אדם רוצה להספיק, מומלץ, שירשום לעצמו, במיוחד בהתחלת השנה שהתחלנו, מה אני רוצה להספיק השנה? זה יעזור לו. וכשדיברנו על מידות, מידת העצלות, אלה שנוטים לדחות דברים למניינה וכדומה, מה יכול לעזור להם? לעשות רשימה בכתב. אולי הם ישכחו מזה, מהפתק, אבל זה כן עוזר. ולא לשים את זה בכיס, לתלות את זה על המקרר. מה שיזכיר להם. כן. מה שיזכיר להם. זאת פשוט עצה טובה, עצה קטנה, אבל עצה טובה חשובה, לעזור לו לאדם שיהיה עקבי, כמו שאמרת, שיהיה מסודר, שפשוט לא ישכח מה שהוא צריך לעשות. ואני מקווה שבמאה הסליחות, בראשנה, בכיפור, בחגים, אדם קצת חשב, מה עשיתי שנה שברה? מה הספקתי? האם השתניתי? האם נשארתי אותו דבר? וחוץ, האדם יכול להיות שעלה קצת במשקל. זה קורה. זה קורה כל הזמן. נכון? אבל השינוי הטוב זה השינוי באופי, במידות של האדם. ואם אין תורה, אז מדוע שנצפה שאדם יהפוך להיות אדם אחר, אדם טוב יותר? זה לא דבר קל, זה אומרים שזה קל, זה לא קל. בוודאי שלא, שום דבר קל. כן, כן. אבל מה שחשוב זה שאדם ישתדל וירצה את הדברים. ואם הוא רוצה, אז יש לנו מסורת שהשם עוזר. אם זה כסף, אז זה תלוי כבר מזל. אבל בדברים רוחניים, אם אדם רוצה להיות בעל טוב יותר, הוא רוצה באמת להיות אדם טוב יותר, מידות טובות, יש לו בעיה עם הכעס, anger management. אומר, הקדוש ברוך הוא, אני מבקש ממך, מתחנן ומתפלל, כמובן, תעזור לי עם זה. השם יעזור לו, אם הוא באמת כנה ורציני, אמיתי. והוא כמובן עושה את ההשתדלות. הוא הולך לשיעורים או שלומד מתוך ספרים, אז השם יעזור לו. ישלח לו איזה מישהו שירגיע אותו, לא יודע. או שפשוט הרופא ייתן לו את הכדור המתאים. איך שלא יהיה, אדם שרוצה באמת לעבוד על עצמו, להיות אדם טוב יותר, השם עוזר לו. ברוחניות השם תמיד עוזר. ולכן התורה נמשלה לגשם. כי גשם, ברגע שמתחיל לטפטף, לא תמיד רואים את התוצאות. תבואו לאחר שבוע, תראו את הפריחה. פתאום, היה פה מקום ממש שמם, מדבר, אבל גשם רצוף, כמה ימים טובים, אז רואים את הפריחה. ראיתם פעם את הפריחה פה בקליפורניה? כן.
איזה יופי, נכון? אז אותו דבר, התורה מטפטפת, לא תמיד רואים תוצאות, אבל אם האדם הוא עקבי, אז במשך השנים הוא רואה, וואו, כמה הספקתי ללמוד, למדתי את כל הספרים האלה, יש לי ידיעות שלא היו לי מקודם, וזה משפיע, מאוד מאוד משפיע על האדם, זה מחזק אותו, שיוכל ללחם נגד היצר, אנשים לא שמים לב לזה, שלעם היהודי במיוחד יש לו את מה שהוא צריך כדי להתמודד עם כל הקשיים שיש בעולם. הבעיה היא שאנשים לא יודעים מה חשוב, דיברנו על סדר עדיפות, מה הם צריכים לרצות ולמה לשאוף. אז שימו לב את ההבדל בין גוי ליהודי. היום הגויים, גויים מסוימים, על מה הם חושבים ומה הם רוצים? טילים, צפון קוריאה. על זה הם חושבים. טילים, טנקים, כלי נשק, נהיה חזקים. אין בכלל שום רמז לעבודת השם, בכלל הם רחוקים מזה. כל הראש וכל הכוח שלהם מושקע בשטויות. ממש כמו ילדים קטנים עם צעצועים גדולים. זה ההבדל, זה כל ההבדל. יש צעצועים קטנים ויש צעצועים גדולים. הם מטוסים וטילים. זה מה שהם רוצים. תחשבו על זה רגע, זה מצחיק. כל זה, זה מה שאתם רוצים מהחיים? לשלוט, כוח, טילים. מה אם לעשות את רצון השם? מה אם לעשות צדקות וחסד, לעזור לאנושות? מי חושב על זה בצפון קוריאה? ודאי שלא. וגם לצערנו, המדינה הזאת גם כן מתפוררת. מי שעוקב אחרי החדשות בשנה, שנתיים, אולי אפילו יותר מזה, שנתיים, חמש שנים האחרונות, רואה לאט לאט ריקבון. רואה משהו קורה פה, מה שלא היה פעם, נכון? המדינה היא לא אותה מדינה. אין כבר מנהיגות, אין מנהיגות. אין כיוון, אין חזון. אנשים מאוד עניים עכשיו. אני מדבר עכשיו על ארצות הברית. כן, כן, אז שימי לב איך שהמדינה הזאת, לצערנו, מתפוררת, מתפרקת, מבפנים, מבפנים. נכון? החברה, מבחינה חברתית, גם כלכלית כמובן, אבל על כלכלה צריך להבין. צריך להבין איך באמת מבחינה כלכלית המצב גרוע מאוד. אז רק מי שמבין בכלכלה יודע שיש חוב גדול מאוד, וזה הכל בועה. נכון? נכון? לא כל אחד מבין בזה, אבל מבחינה חברתית, מי ששם לב ומי שזוכר איך היו הדברים לפני 30-40 שנה פה, זו מדינה אחרת. מה זה המלחמות האלה בין קבוצות שונות, חוסר סובלנות לדעות הזולת, בגלל שהוא לא מסכים, אז הוא גזען? מה, אסור לו לא להסכים? הוא כבר נהפך להיות גזען אם הוא לא מסכים עם הדמוקרטים, עם הליברליים. בגלל שהוא יותר שמרני, אז הוא גזען. כאילו כששמרן, זה גזען. מה פתאום? אבל פשוט הנוער במיוחד, וגם אנשים מבוגרים יותר, פשוט אין חזון. הם פשוט איבדו את החזון, איבדו את הכיוון, והמדינה באמת סובלת מזה. וזה עלול להגיע לאנרכיה, למצב שממש יתחילו להשתולל. מי יודע? איך שלא יהיה, אנחנו יודעים שאנחנו בימי עקבות המשיח, וכתוב על התקופה הזאת שהאמת נהדרת, שאנשים לא יודעים גם בארץ, לא רק פה, מה האמת, כל אחד והאמת שלו, לכן יש הרבה מפלגות. המצב עגום, וזה כואב הלב. אתה שתי מפלגות כואב מאוד מאוד הלב. כן, לא ככה. כן, כן. אז נחזור לענייננו. אז רגע, כבוד הרב, כן, צריך להסביר לי מה שם. אם היה גם בעיות לפני 30-40 שנה? תמיד היו בעיות, כן. אבל לא כמו עכשיו? לא כמו עכשיו, לא. כן, אני פשוט, ייתכן שהיום אני שם לב יותר מה שפעם. פעם היינו צעירים, אז לא שמנו לב לכל הפוליטיקה ולכל המחלוקת. אבל כן, אבל היום, נכון, הכל יותר חשוף. ואנחנו גם כן שמים לב לכל מיני דברים, התבגרנו, ובאמת, מצב קשה. ומי שמבין את זה, זה כואב, ממש כואב הלב. יש סתות, זה לא ככה. כי זה לא פשוט, זה מפריע מאוד. יש סתות, לא? כן. זה לא שיש פה שתי מחנות, דעה כזאת ודעה כזאת, ומסתדרים, עובדים ביחד. זה בעיה. וגם בארץ. אותה גברת בשינוי אדרת. נכון, בעיות שונות קצת, אבל גם כן. יותר מדי. בעיות. מי שזוכר את התקופה בארץ בשנות ה-50, קצת אחרי מלחמת סיני, לפני מלחמת ששת הימים,
היו בעיות, אבל יותר בעיות בקליטה של כל המהגרים, עוני. נכון, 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 אבל לא היו בעיות בחברה כמו שיש היום. בחוץ, כל הזמן היינו צריכים לפתור את הבעיות שלנו. היו בעיות. כן, אבל לא כמו שיש היום. הבעיות היום הן הרבה יותר חמורות ממה שפעם. גם כסף לא היה כזה מוכר. חיים יותר פשוטים. כן, אז. פחות חומר. כן. פעם היו הולכים לקופת חולים, היית הולך לשרים, יותר שמחים, כן. אבל היו בקופת חולים חטיפות של הילדים. כן, טוב, טוב, זה משהו אחר, כן. היו בעיות. כן. אבל היה את הסמים שהיה פה. טוב, אז בואו נאמר עוד נקודה אחת. אז מי המפריע הגדול? מי הוא זה שעושה לנו הכי הרבה בעיות? הנחש. הסיפור של הנחש... צריך תמיד להזכיר לנו שיש את היצר הרע, שיש את הנחש המפתה, ומה עושים איתו. אז בסוף אומר הקדוש ברוך הוא, הוא ישופך ראש ואתה תשופנו עקב. כלומר שתמיד תהיה מלחמה בינינו לבין הנחש, ואתם יודעים יש נחשים ארסים מאוד, הנחש הארסי ביותר קוראים לו בלק ממבה באפריקה. לא, לא, באפריקה זה, באוסטרליה זה טייפן, זה משהו אחר, גם כן ארסי מאוד. יש בלק ממבה באוסטרליה וגם באפריקה. כן, כן, אבל שם יש גם את הטייפן באוסטרליה. כן. סליחה, תגיד שידעו שהנחש היה לו גם ידיים וגם רגליים. כן, טוב, בהתחלה. לפני. עד היום יש כאלה. יש... לא, לא, לא. לא, בטח. רואים בסטרקצ'ר שלו, שיש לו מקום לידיים. יש לו, כן, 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 נכון, יש, כן, כן. שלא שקילל אותו, אז כן. לא, עד היום ישנם כל מיני לטאות. אני מבין. במיוחד הגדולות. כן, כן. שרואים את הידיים והרגליים שלהם, כן. הנחש. גם כן. הנחש הוא פיתה, הוא עשה את זה על דעת עצמו, או שהוא נשלח? על דעת עצמו, אבל הוא שליח. הוא ממש הוא יהיה הכי אלמומי. כלומר, זה על דעת עצמו, אבל הוא שליח. כי כל דבר בבריאה, זה הכל שליח מהשם. חוץ מהאדם, למרות שהוא גם שליח, הוא גם נציג בעולם הזה, אבל יש לו את הבחירה החופשית. ליתר הדברים אין בדיוק בחירה חופשית. אז מה זה על דת עצמו? באופן טבעי, זה התפקיד שלו, לפתות. לכן אני אמרתי שזה על דת עצמו, אבל זה לא בדיוק 100% על דת עצמו, כי הוא שליח מהשם. ואדם מתפתה ונכשל. עכשיו, אז מה הכוונה פה? הוא ישופך ראש, אתה תשופנו עקב. תמיד תהיה מלחמה ביניכם, וכפי שהנחש עד היום הזה, במיוחד הנחשים הארסיים, יכולים להמית, במיוחד ה-Black Mamba, תוך 15 דקות. זה לא כמו rattlesnake. לא כמו rattlesnake שאחרי יום, אם לא טיפלו בו, זה יכול להיות בעייתי מאוד. תלוי כמה ארס נכנס. תלוי איפה הוא נשך. שיש פה הרבה rattlesnakes. וגם הצפח בארץ, גם כן תלוי איזה סוג נחש, יש כמה שעות, יש פחות שעות, יש שני סוגים של ארס. לא, גם הם, הצעיר אומרים, הצעירים יותר... כן, כן, טוב, זה משהו אחר. עכשיו, אבל הארסי ביותר ממש תוך כמה דקות. מה זה הדבר הזה? זה מזכיר לנו שהאדם יכול להמית את עצמו תוך כמה דקות. כלומר, שימו לב, הנחש הזה יש מאז ומתמיד, הוא רודף אותך, הוא ישופך, הוא ינשוק אותך בעקב. מה זאת אומרת בעקב? טוב, יש איזה הרבה הסברים. הוא לא ירצה לתת לך להתקדם, הוא זה שיפריע לך, אבל אתה תשופנו ראש, תחתוך לו את הראש, נכון? תחתוך לו את הראש, הכוונה הזאת, אל תיתן לו שייתן לך ביס, כי מאיפה הארס? רק בראש. אין בעיה עם הזנב שלו, אין בעיה עם הרגליים שלו, מאיפה הבעיה? מהראש שלו. אם לא נחש היינו עד היום בגן עדן. טוב, זה משהו אחר. אנחנו נהיה בגן עדן אחרי שהמשיח יבוא. אז שימו לב, זאת המלחמה, ואדם צריך לזכור את זה. היהודי שיש לו את התורה מודע לכך הרבה יותר, אבל גם הגוי שקיבל 7 מצווי נוח צריך לדעת שיש לו את הפוטנציאל, עם כל הקושי של הפיתויים, להתגבר על זה. ברגע שהוא יכיר שיש בעל הבית אמיתי למעלה, כל זמן שהוא לא יודע שיש בעל הבית אמיתי והוא עלול לחשוב שהוא הבעל הבית, אז הוא יפספס,
הוא לא יבין שיש לו תכלית, שיש פה מטרה, נכון? שיש פה תוכנית, ומה עליו לעשות, מה החלק שלו בכל זה. נכון? אבל מי שיודע שיש פה אויב שעורב לו, אז צריך להיזהר, ולא לתת לנחש לפתות אותו, להכשיל אותו, ולנסות לשכנע אותו שזה הכל דיסנילנד. תבלה. Have fun. נכון? You only live once. זה מה שהנחש אומר. תהנה. זה הכל. נכון? אבל זה לא נכון. אנחנו יודעים שזה לא נכון. החיים הם, אמנם הם קצרים, אבל צריך להספיק. צריך הרבה הרבה להספיק. ולכן, הקדוש ברוך הוא משכיל לנו גם דרך הבריאה, דרך התוכנית, דרך צורת הבריאה, שיש פה סדר עם הרבה הרבה מחשבה. זה לא סתם, המון המון מחשבה. שאדם ייזהר. אנחנו עורכים פה, דיר בלק, אל תקלקל שום דבר בבית. אתה הרע סך הכל אורח, נכון? זמני. זמני. תגיד תודה רבה ותשתף פעולה. טוב. כן. איפה הנחל דיבר לאדם? בפרסית. לשון הקודש הייתה השפה הראשונה. כבוד הרב, אמר שזה הוא יהיה החיה הכי ערמומית. כן, ארמומית. כן. נכון? לא פספס לעוד משהו. כן. בעקבות זה, שאכלו את התפוח, שגורשנו מגן עדן, היה עוד משהו, היה עץ החיים שעצר אותנו. כן. נכון, נכון, נכון. עץ החיים. שלא יחיה לעולם. כן. נכון. הקדוש ברוך הוא לא רצה שאדם יחיה לעולם. פספסנו את עץ החיים. כן. בסדר. לא, הוא הגיע ל-969, אבל זה לא לעולם, בסוף מת. טוב, נמשיך הלאה בספר התניא, פרק 51. אני אעבור עליו מתוך הספר, יהיה לנו קצת יותר קל. טוב, רק הקדמה קצרה. כל הספר עצמו, הספר התניא, מבוסס בחלקו הגדול על הפסוק שהזכרנו, כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובאבך לעשותו. שהקדוש ברוך הוא מזכיר לנו בתורה שאל תחשוב שהתורה היא קשה. חיים לא קלים, אבל התורה היא לא קשה בכלל. קיום המצוות לא קשה. קרוב אליך הדבר, ובמילה לעשותו שם נמצא הדגש. מה זה לעשותו? שתכלית התורה זה קיום המצוות למעשה. שלא יבוא אחד ויגיד לך כמו הנוצרות שמספיק שיהיה לך לב טוב. לא, היהדות מבוססת על מעשים. צריך מעשים, קיום המצוות למעשה. ולכן כתוב לעשותו, שישנה חשיבות גדולה לקיום המצוות. טוב, אז להבין קצת יותר את הנושא הזה, הוא כבר הסביר לנו בפרק ל"ה את כל עניין השתלשלות העולמות, איך שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, וזה הכל מבואר יותר בקבלה, מלמעלה עד למטה, מהרוחני יותר לחומרי יותר. מדוע הוא עשה את זה ככה? עד שפה למטה נמצא האדם, ועל האדם מוטלת עבודת השם. כלומר שעל האדם מוטל להביא לגילוי השם בעולם התחתון. זאת העבודה שלו. כי יש הסתר גדול מאוד, וככל שהעולם הוא יותר למטה, יותר תחתון, עולם העשייה, אז ההסתר הוא עוד יותר גדול. אז מוטל על האדם, במיוחד על היהודי, להביא לגילוי השם בעולם התחתון הזה. וכן, גם לעלות את העולם הזה מבחינה רוחנית. כי אם אנחנו נמצאים בעולם חומרי, אז ישנה חשיבות גדולה מאוד לרומם את החומר, להעלות אותו בדרגה, לדרגה יותר רוחנית. כשאנחנו מברכים על האוכל, כשאנחנו שוחטים פרה אפילו, כל מצווה שאנחנו עושים, זה לא רק שקיימנו את הציווי, אלא עשינו דבר חשוב מאוד
בממד הרוחני, העלינו את החומר לדרגה יותר רוחנית, הפכנו אותו לתכליתי, לא סתם בזבזנו אותו. לכן היה פעם איזה אחד ששאל את הרב, כבוד הרב, האם מותר לי לצוד קאצ'קס? את יודעת קצת יידיש, קצת הרבה. כן, טוב. זה ספורט אצל חלק מהגויים, לצוד. אם כן, אבזים, ברווזים. כן, כן. האם יש איזה איסור לעשות? אז הוא אומר, אין איסור, אבל יהודי לא עושה דבר כזה. זה מעשה אכזרי. אין לך שום תועלת מזה. אתה הרגת, ומה יצא לך מזה? לא, אתה לא אוכל את זה, כי אסור לך לאכול דבר שירית בו. כן, זה לא רק להרוג, מותר לנו להרוג את הבהמה, לשחוט אותה. התורה לא אומרת לנו להיות ויגן או צמחוני, נכון? מותר לאכול בשר, אבל תלוי איך. צריך לשחוט, צריך למלוח, להוציא את הדם וכדומה. אבל פה זה כבר מעשה אכזרי, ללא שום תועלת. סתם להרוג, סתם לצוד, בל תשחית, סתם לבזבז את מה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. עכשיו, מותר לצוד למשל חיות מסוימות שמהם אנחנו עושים את השטריימול. מותר לעשות את זה? נכון, את כל הפלט. את כל ה... כן, לוקחים לטאות ונחשים ועושים מהם נעליים. חגורות, ארנק. מה, אין לך תיק מעור? לא. כמה תיקים יש לך בארון? כן. זה לא צער בר. כן. אבל זה לא מעור. לא, כמובן בלי צער בעלי חיים. זה מגיעים. כן. אבל צריך את האור. הקדוש ברוך הוא נותן לנו רשות לעשות שימוש בעולם שלו, בתנאי שזה יהיה שימוש נכון. יש אנרגיה אטומית, את יודעת? אבל תלוי איך משתמשים בה, ליצור פצצות או אנרגיה. זה אנרגיה, כן? זה יכול להיות מאוד שימושי. יש הרבה דברים שבטבע שהקדוש ברוך הוא נתן לנו אפשרות להשתמש בהם, להיעזר בהם, אבל לפעמים האדם לא עושה שימוש נכון בהם. אז לכן יש עניין להעלות את החומר לדרגה יותר רוחנית, ובסופו של דבר מה אנחנו רוצים להשיג בעולם הזה לאחר שעשינו מה שמוטל עלינו? זה שיהיה במקום הזה, בעולם התחתון, מקום לשכינה לשלוט בה. הלאה הוא המשיך וציטט מהזוהר את דברי הינוקה. הינוקה זה הילד שמדבר שם על האור של השכינה, שדומה לאור שבמנורה. ומה זה כל העניין הזה, אור שבמנורה? כי עלינו להמשיך את האור הזה לעולם הזה, וכדי שימשיך להאיר על האדם, על העולם, מה צריך? מה צריכה המנורה? שמן ופתיל, נכון? כי מה נועד הפתיל? האור צריך לייחס במשהו, והשמן זה הדלק, זה מה שנותן לו את היכולת להמשיך לדלוק. אז היהודי, עכשיו מדובר בעיקר על היהודי, צריך להיות מודע מהשכינה שנמצאת עליו ולספק לשמן. איך הוא מספק לשמן? על ידי המעשים הטובים. ואז על ידי המעשים הטובים השכינה יכולה להיאחז בפתילה. מה זה הפתילה? הגוף. מה זה האדם כאילו? מה זה? הפתילה לצורך העניין זה הבן אדם? זה הגוף. כן, זה הגוף. כן, כן, כן. אז צריך שמן כדי שהאור הזה ימשיך להיאחז בפתילה. טוב, אז לפי מה שהסברנו עד עכשיו, שואל בעל התניא, מדוע השמן לאור השכינה זה המעשים הטובים? למה שהנשמה בעצמה לא תהיה מספיק? הנשמה לא זה דבר רוחני שיש באדם. למה צריך בנוסף לנשמה שרוצה לעשות את הדבר הנכון, שהיא בעצמה טהורה, מדוע צריך בנוסף לה גם כן מעשים טובים? היא הלא חלק אלוקא ממעל. אז הוא הסביר לנו שזה לא מספיק, כי הנשמה לא מתבטלת
בשכינה, הנשמה יש לה מודעות משלה. שימו לב, כשאתם שמים שמן בתוך פחית, אז מה קורה במשך הזמן לשמן? וכמובן הכל דולק. השמן מתעדה. נכון? אז גם כן פה, המעשים הטובים, לא שהם מתבטלים בדיוק, אבל הם אלה שמתאחדים עם השכינה. הנשמה עצמה לא בדיוק מתבטלת. יש לה מודעות משלה. זה דבר שהקדוש ברוך הוא ברא. אז צריך, לכן, כדי להתאחד עם השם, צריך מעשים, מעשים טובים, וזה השמן. הם מתחברים. הם עושים את החיבור לבורא עולם. לכן אנחנו חייבים לעשות מעשים. בלי מעשים, למרות שהנשמה מחוברת, אבל זה דבר בפני עצמה. מה שייך לבורא עולם שיכול להתבטל אליו? המצוות שהוא ציווה, זה רצונו. אז מכיוון שהמצוות זה רצונו של הבורא, זה חלק ממנו, למרות שהנשמה גם חלק ממנו, ויש לה מודעות, זה שונה. פה למעשה אין שום מודעות, זה מעשה, זה רצונו. אז ברגע שיהודי מקיים מצוות, זה יוצר את כל החיבור. וכמובן, אם העם היהודי היה מקיים את המצוות, היינו ממשיכים להיות קשורים אליו בצורה חזקה מאוד. ולא היינו גולים לחוץ לארץ, היינו נשארים בארץ, היינו ממשיכים בקשר החזק הזה. אבל מה נעשה? בני אדם לפעמים נופלים בעצת היצר, לאורך כל ההיסטוריה זה קרה, אנחנו רואים את זה, כל ההיסטוריה, הרבה תרבויות נכשלו, גם כן התפתו, אבל העם היהודי לא היה צריך להתפתות. אבל מה זה מלמד אותנו? זה מלמד אותנו שהנחש הזה שדיברנו עליו הוא חזק מאוד, שלא נחשוב לרגע שקל מאוד לנצח אותו. אבל חז"ל אומרים לנו לא לפחד ממנו, שזה רק נדמה לנו שזה קשה, נדמה, אבל לאחר שאדם נפטר הוא יראה שזה באמת לא היה בכלל כל כך קשה, זה רק היה נדמה לו שזה דבר קשה. מי שבאמת משתדל, ו... תארו לעצמכם אחד שמקבל על עצמו דבר שהיה נדמה לו שקשה, לקום כל בוקר לתפילה, או כמה קשה, הוא רוצה לישון, אבל הוא מתרגל, יום יום הוא קם בשש במקום בשמונה, הוא צריך ללכת לעבודה נכון? לא, אבא אני לא מבקש מאף אחד מארבע, נכון? והוא עושה, הוא מתרגל את זה, אחרי זה הוא רואה שזה אפשרי. אתה נלחם עם הגוף, אה? זה אפשרי, ואדוני היקר, אתה כן היית קם אם יש לך טיסה. כן. אז מה אתה חושב פה שזה? למה אתה חושב שזה קשה? תלך לישון יותר מוקדם. נכון? וזה, אבל נדמה שקשה. אבל ככל שאדם יותר מקיים מצוות, אז מה המצוות האלה עושות לו? הן יוצרות את הקשר הזה. מצווה גוררת מצווה. מה זה גורר מצווה? יהיה לו יותר קל. עבירה גוררת עבירה. חלילה וחס, נהיה יותר קל. מה? קשה לזכור את כולם. תרי"ג מצוות זה עבירה. לא, לומדים, לא צריך לדעת אותם בעל פה. היום אין לנו את כל התרי"ג, אין לנו בית המקדש, אין קורבנות. קיבלו מנוח רק שבע מצוות. אם אתה לא גא בארץ, אין לך חלק גדול מהמצוות. התלויות בארץ. אז לכן צריך מצוות, מעשים טובים, כי אלה הם אלה שיוצרים את החיבור, והם אלה שמתבטלים או מתאחדים עם השם. לכן צריך את השמן, את השמן שנהפך לאור. לכן רק מצוות שהם רצון השם וחוכמתו, הם השמן שמתאחד עם השם. אז הנשמה שרוצה להתאחד ולהתחבר לשם חייבת לקיים מצוות. עכשיו, בקשר הזה, או בייחוד, יותר נכון, של הנשמה עם השם, יש בזה שתי דרגות. זה הכל דיברנו על זה, אבל אני רק חוזר על זה בקצרה. יש את הדרגה של לימוד התורה, שהאור השכינה מתגלה תוך הנשמה, ותוך הלבושים של המחשבה, תוך הלבושים של הנשמה, מחשבה, דיבור ומעשה, שמתאחדים עם אור השם. זה על ידי התורה שאדם לומד. אז זה גם משפיע עליו, אבל בצורה אחרת. ויש גם כן שהשכינה תשרה על הגוף והנפש, הנפש המחיה את הגוף, ולזה צריך מצוות מעשיות, וזה רק יכול להתבצע על ידי
הנפש הבהמי שנמצא תוך הגוף. כלומר, אנחנו צריכים ידיים ורגליים כדי לקיים מצוות מעשיות. אז יש את הלימוד התורה שאנחנו סופגים, לומדים, וזה מאיר לנו את הדרך בחיים, מאוד משפיע על הנשמה, ויש את המצוות המעשיות שעל ידי קיומן זה מה שעוזר לשכינה לשרות על הגוף, על הנפש המחיה אותו. וזה רק יכול להתבצע בנפש הבהמי. הלאה, בפרק 41 עד פרק 50 ראינו את החשיבות של קיום המצוות שעליהם דיברנו עכשיו, אבל מתוך אהבה ויראה וכוונה. ודיברנו גם על גישות שונות לאיך להשיג את דרגת האהבה ויראה. אז כעת הוא ממשיך בפרק 51 לדבר קצת יותר על השמן הזה, שבזוהר כשמוזכר שמן הכוונה יותר על ספירת החוכמה. פה המושג יותר יהיה על המעשים הטובים, ואיך, מה המשמעות שהשכינה שורה על, על דבר, מה הכוונה שהשכינה שורה. זה מה שהוא מסביר פה, ואיך המצוות נובעות מחוכמה, ולכן הם השמן המאפשר לשכינה להעיר על הגוף. אז אני אקריא לכם בקצרה ממש מה שהוא אומר לנו פה בפרק נון א'. הנה, לתוספת ביאור לשון הינוקה דלאל, מה שהזכרנו קודם, שצריך לבאר תחילה להבין קצת עניין השראת השכינה שהייתה שורה בבית קודש הקודשים, וכן כל מקום השראת השכינה, מה עניינו? הלו מלא כל הארץ כבודו ולית אתר פנו מן. אז מה, כשאנחנו אומרים השראת השכינה, השכינה נמצאת בכותל המערבי למשל, כך כתוב, לא זזה משם מאז שנחרב הבית. שמעתם את החדשות היום בבוקר? כן, על התגלית? עוד קטע חשוב מאוד מהכותל, עוד כמה נדבכים שהם לא ידעו ליד קשת רובינסון, משהו ממש, מצאו הרבה הרבה דברים, תמיד הם ממשיכים לחפור. כן, אז צריך להבין מה הכוונה שהשכינה שורה כפי שהייתה בבית קודש הקודשים או בכל מקום אחר. הלא כתוב שמלא כל הארץ כבודו, השם נמצא בכל מקום. אז מה קרה שהשכינה נמצאת פה? הבנתם את השאלה? אז הוא רוצה קצת להרחיב יותר את הדיבור הזה. אך העניין הוא כזה, כתוב על בפסוק, ומבשרי חזה אלוקה. שמעתם על הפסוק הזה? שמהבשר, מהגוף של האדם, אדם יכול לראות בעצמו את האלוקות. אפילו רק על הסרטוטים בידיים, כפי שהסברת לכם בעבר. יש פה איזה משהו, כאילו מפת חיים. אז מבשרי חזה אלוקה, שכמו שנשמת האדם ממלאה כל רמ"ח איברי הגוף מראשו ועד רגלו, ואף על פי כן עיקר משכנה והשעתה הוא במוחו. אנחנו יודעים, הוא אומר, שהשכינה ממלאה את כל הגוף, אבל עיקר המקום שלה ואיפה שהיא שורה זה במוח. מהמוח מתפשטת לכל האיברים וכל איבר מקבל מנחיות וכוח הראו לו לפי מזגו ותכונתו. מה הכוונה? טוב, העין מקבל כוח לראות, האוזן לשמוע, הפה לדבר, הרגליים להלוך, כנראה בחוש, שבמוח מרגיש כל הנפעל, כמו שרואים ממש בחוש, שבמוח מרגיש כל הנפעל ברמה חברים וכל הקורות אותם. כלומר, אנחנו רואים את זה בחוש, שבמוח מורגש כל דבר, כי משם יוצא באמת כל ההוראות. היום בספרי הרפואה מסבירים את זה כעצבים, שהכל מחובר, מערכת שלמה, נכון, שמתפקדת והכל מקבלת הוראות מהמוח. אבל גם כן על פי הקבלה, השכינה בעיקר נמצאת במקום הזה, ומשם כל האיברים מקבלים חיות. ומה הכוונה חיות? לא סתם חיים, אלא אופן התפקוד של כל דבר. העין פתאום יודעת איכשהו לראות, לא לשמוע. הוא מסביר את זה עכשיו. והנה, אין שינוי קבלת הכוחות והחיות שבברי הגוף ולנשמה מצד עצמה ומהותה, שיהיה מהותה ועצמותה מתחלק לרמח חלקים שונים מתלבשים ברמח מקומות, כפי ציור חלקי, כפי ציור חלקי מקומות איברי הגוף. אל תחשבו שהנשמה ממש מתחלקת, היא מעצמה מתחלקת לכל מיני מקומות או איברים בגוף, כי לפי זה נמצא עצמותה ומהותה מצויר בציור גשמי ודמות ותבנית כתבנית הגוף, חס ושלום. הנשמה זה לא דבר חומרי שיכולה להתחלק, אלא זה דבר רוחני. אז אנחנו לא יכולים להגיד שהיא מתחלקת כמו כל דבר פיזי שמתחלק, חס ושלום. כולה עצם אחד רוחני פשוט ומופשע מכל ציור גשמי, ומבחינת
וגדר מקום ומידה וגבול גשמי מצד מהותה ועצמותה, ולא שייך במהותה ועצמותה לומר שהיא במוחין שבראש יותר מברגליים. מאחר שמהותה ועצמותה אינה בגדר ובחינת מקום וגבול גשמי. שוב, הוא מדגיש את הנקודה הזאת, שלא נחשוב שהכוח הזה שמחיה את כל הגוף הוא כוח שונה בכל מקום ומקום, כי אנחנו רואים שינויים באמת, מה שעין עושה, מה שאוזן עושה, לא. רק שתרייג מיני כוחות וחיות כלולים בה, בנשמה עצמה יש כבר כאילו מתוכנן כבר, programmed, 613 מיני כוחות וחיות, אנרגיות, תקראו לזה, כלולים בה במהותה, וצור, לצאת אל הפועל והגילוי מהאלם, כי זה הכל מסתתר בה, להחיות רמה חברים ושסה גידין שמגוב על ידי התלבשותם בנפש החיונית, שיש לה גם כן רמה ושסה כוחות וחיות הללו. כלומר, ברגע שהיא נכנסת, היא כבר עושה מה שהיא צריכה לעשות. אותו הנשמה. רק שיש בה הנשמה הזאת את כל הכוחות האפשריים. תוציאו את הנשמה הזאת, הבן אדם פגר. לא נשאר משהו. האוזן לא ממשיכה לשמוע, תצעקו, זה לא יעזור. ברגע שהנשמה יצאת, כל הכוחות, הכל עזב. אבל מה שמעניין שזה שהציפורניים עדיין ממשיכים לגדול בקבר. שמעתם? אני שמעתי על זה, איך זה יכול להיות? יש דברים, עדיין שיש כאילו קצת חיות, שיער, כן, משהו. כמה שיער? יש כאילו קצת חיות, וזה הכל כמובן מהתומה, כי הציפורניים זה, כן. אבל הנשמה הקדושה יצאה, אז אין את הכוחות. אין כבר את הכוחות שהיא רגילה אליהם בחיים שלה. זה מעניין מאוד, כן. הנשמה אין לה מקום מסוים בגוף. המשכן שלה בעיקר במוח. בעיקר, אנחנו עוד מעט הוא יסביר את זה, מה הכוונה? אם היא מתפשטת ואותה נשמה, אז מה הכוונה בדיוק שמשכנה שמה? מה זה בדיוק? כי אמרנו ש... איך התחלנו? השאלה היא, מה זה שכינה שורה במקום אחד? ועכשיו מביא לנו משל מזה, נכון? אז זה אותה נשמה, זה אותה שכינה. השכינה נמצאת בכל מקום, אז מה הכוונה שהיא שורה במקום מסוים, ספציפי? הוא מביא לנו את המשל הזה. אותה נשמה, לא שהיא מתחלקת, לא שיש בה חלק, היא עצמה, כלול בה כל מיני כוחות, וברגע שהיא נכנסת לגוף, היא כמובן מתחילה מהמוח, מתחלקת, מתפשטת, וכבר יש לה את הכוחות, וכבר מחיה, כבר מחיה את כל חלקי הגוף, את כל האיברים, כל אחד לפי מה שהוא צריך. אבל זה לא אומר, ולא שייך להגיד שבמוחין שבראש יש יותר ממה שברגליים, מאחר שמהותה ועצמותה זה לא בגדר בחינת מקום וגבול גשמי. רק יש לה 613 מיני כוחות וחיות כלולים בה ממהותה ועצמותה, לצאת אל הפועל וגילוי מהאלם, להחיות רמח יוונים ושסה גידים שבגוף, על ידי זה שהיא מתלבשת בנפש החיונית. והנה, על המשכת כל התרייג מיני כוחות וחיות מהאלם הנשמה אל הגוף להחיותו, עליה אמרו שעיקר משכנה והשראתה של המשכה זו וגילוי זה הוא כולו במוחין. כלומר, עם כל זה שהיא מתפשטת, נמשכת, מחיה, אבל אמרו שהיא נמצאת בעיקר במוחין שבראש. מה הכוונה? אז הוא מסביר. ולכן הם מקבלים תחילה, היא נכנסת שם קודם, הם מקבלים תחילה הכוח והחיות הראוי להם לפי מזגם ותכונתם, שהן חוכמה, בינה ודעת, וכוח המחשבה, וכל השייך למוחין, ולא זו בלבד, אלא גם כללות כל המשכות החיות לשאר איברים, גם כן כלולה ומלובשת במוחין שבראש, ושם הוא עיקרה ושורשה. אנחנו קצת מבינים את זה מהפן הפיזי, כי אנחנו יודעים כמה חשוב המוח. אנחנו יודעים את זה גם מהפן הפיזי, שהמוח הוא זה ששולח את הסיגנלים, את האיתותים, כן. לנשמה יש משקל? לא, זה רוחני. אני לא חושב משקל. זה רוחני. אין. זה רוחני. כן, זה מה שהוא אומר, שהוא לא פיזי, אין לו מקום, אין לו דבר שמגביל אותו. כן, כן. הנשמה נכנסת לגופו של... זו שאלה טובה מאוד. חכמים דיברו קצת על זה.
והדברים לא כל כך ברורים 100%, אבל פחות או יותר מה שכתוב זה שתלוי בשלב התפתחות העובר, שחלק מהנשמה נכנסת כבר בהתחלה. כן, כן, בדיוק. ועל זה נאמר 40 יום קודם יצירת הוולד, על הטיפה הזאת המלאך שואל, כן, קובע. כלומר שיש כבר משהו מתחיל להיכנס, ולאט לאט העובר מתפתח ויותר. אבל מתי רואים שחלק ממנו באמת, אם ניתן לראות, חלק ממנו באמת נכנסת בו? ברגע שהוא יוצא. ולפעמים מי שזוכה יכול לראות את זה, פתאום רואה כאילו משהו נכנס לתוך הראש או לתוך האף. כן, יש כאלה שאומרים שראו משהו במוות גם כן, או בבית החולים. כן, כאילו משהו יוצא, משהו עוזב. כן, אבל לא כל פעם רואים את זה, אבל לפעמים ניתן לראות את זה. של גלגול נשמות. כן. לא, לא, כי למעשה גם לנשמה יש כל מיני חלקים, לא שהם חלקים פיזיים, אבל יש למשל את הצלם. כן. הצלם, כאילו, יש דבר שנלקח ממנו 30 יום לפני שהוא נפטר, בדיוק. אז יש גם משהו שבא איתו או נכנס בו בשלב הסופי. כאילו צורה או משהו שקוראים לה צלם. כן. אז אנחנו לא כל כך מבינים את זה, אנחנו רק יודעים שחלק כבר נמצא בתוך העובר, בוודאי. יש עוד משהו. נכון? וחלק נכנס בו ברגע שהוא יוצא מהרחם. טיפה סרוכה, אין לשמה, אולי בעצם, אולי יש. כן, כן. אבל אין ספק שחלק נכנס בגוף בהתחלת ההיריון. כן, ואחרי זה הוא גודל. כן, בדיוק. כן, משהו כזה, כך כתוב, כך ראיתי כתוב בספרי הקבלה. כן, אבל חלק גם כן נכנס בסוף, לפני הלידה, או ממש בלידה. כן, משהו כזה. כן, אז זה מה שהוא מסביר פה, שהוא מתחיל מהמוח, כפי שהכל מתחיל מהמוח מבחינה פיזית, ומשם הכל נמשך. אז לכן זה המשכן שלו, משם הוא נמצא, משם הוא מתחיל, שם הוא עיקרה ושורשה של המשכה זו, בבחינת גילוי האור והחיות של כל הנשמה כולה, ומשם התפשטת הערה לשאר כל האיברים, ומקבל כל אחד כוח וחיות הראוי לו, כפי מזגו ותכונתו, כוח הראייה מתגלה בעין, כוח השמיעה באוזן, וכן הלאה. כפי שאמרנו קודם, כל אחד מקבל את הכוח מאותה הנשמה ששייך לו ברגע שהנשמה מתפשטת ונכנסת בו. וכל הכוחות מתפשטים מהמוח כנודע, כי שם הוא עיקר משכן הנשמה כולה, מבחינת גילוי. מה זה מבחינת גילוי? כי שם המחשבה תופסת, שם היא קולטת, שם היא חושבת, שם יש לה את המודעות הזאת. שם זה בבחינת גילוי, שנגלית שם כללות החיות המתפשט ממנה, כי משם כל הכוחות, רק כוחותיה של כללות החיות מאירים ומתפשטים משם לכל איברי הגוף, כדמיון האור המתפשט ומאיר מהשמש לחדרי החדרים. זה אותו אור, נכון? זה לא שחלק אחר של האור, אבל הוא נכנס דרך החלון ומגיע לכל החדרים. ואפילו הלב מקבל מהמוח, ולכן המוח הוא שליט עליו בתולדתו. כלומר, זה מתחיל מהמוח, ומשם זה מתפשט, אבל שלא נגיד שזה חלק או שזה פחות, זה אותה נשמה. בסדר. ככה ממש, על דרך משל, כל זה היה משל, אין סוף ברוך הוא, ממלא כל אלמין, נכון? הוא ממלא את כל העולמות להחיותן, את כולם, את כל הגלקסיות, ויש מיליונים. בכל עולם יש ברואים לאין קץ, ותכלית, ריבו רבבות מיני מדרגות מלאכים, כוון הדברים יותר רוחניים. ונשמות, וכן ריבוי העולמות אין לו קץ וגבול, גבוה על גבוה, כי יש דרגות. והנה מהותו ועצמותו של אין סוף ברוך הוא שווה, כמו הנשמה, מהותו שווה בעליונים והתחתונים, זה אותו הקדוש ברוך הוא. הבנתם את המשל עכשיו? כמשל הנשמה,
וכמו שכתוב בתיקונים, דאי וסתימו דקול סתימין, הוא סתום ונעלם. מה הכוונה? אפילו בעלמין סתימין דלאלה הוא סתום ונעלם, שלא תחשבו ששם הוא לא סתום. כמו שהוא סתום ונעלם בתחתונים, כי לית מחשב התפיסה בכלל, אפילו בעולמות עליונים, אף אחד לא יודע, גם המלאכים הגבוהים ביותר לא קולטים מה זה הקדוש ברוך הוא. אז נמצא, כמו שמצוי שמה, כך נמצא בתחתונים ממש. אז מה ההבדל? ההבדל שבין עולמות עליונים ותחתונים הוא מצד המשכת החיות אשר אין סוף ברוך הוא ממשיך. מה בדיוק נמשך לפה ומה נמשך לשם? כמו שבגוף, אז זה הכל מצד המשכת החיות אשר אין סוף ברוך הוא ממשיך ומאיר בבחינת גילוי מהאלם, שזה אחד מהטעמים שההשפעה והמשכות החיות מכונה בשם אור, על דרך משל. כי מה זה עושה? להחיות העולמות והברואים שבהם, שהעולמות העליונים מקבלים בבחינת גילוי קצת יותר מהתחתונים, יותר ברור, הגילוי יותר גדול, זה אותו אור אינסוף. אבל מה נמשך שם ומה נמשך פה? ועוד מעט הוא יסביר למה נמשך פה פחות. אבל שם הם מקבלים מבחינת גילוי קצת יותר מהתחתונים, בכל הברואים שבהם מקבלים כל אחד כפי כוחו ותכונתו. אנחנו לא מסוגלים לקבל מה שהמלאכים מקבלים. האדם היה מתעלף, והיו כאלה שהתעלפו ברגע שראו מלאך. גם כשרואים שדים מתעלפים, נכון? האדם לפעמים לא מסוגל לזה. יעקב נלחם איתו. טוב, זה משהו אחר, כן. אז הבנת? אז כל אחד מקבל לפי כוחו ותכונתו, שהיא תכונת ובחינת המשכת הפרטית אשר אין סוף ברוך הוא ממשיך ומאיר לו. והתחתונים, אפילו הרוחנים, אינם מקבלים מבחינת גילוי כל כך, רק בלבושים רבים. יש לנו כל מיני לבושים בעולמות האלה אשר אין סוף ברוך הוא מלביש בהם החיות והאור אשר ממשיך ומאיר להם להחיותם. כל כך עצמו וגברו הלבושים אשר אין סוף ברוך הוא מלביש ומסתיר בהם האור והחיות, עד אשר ברא בו העולם הזה החומרי והגשמי. פה כל כך הרבה לבושים יש, עד שזה הכל נפך להיות חומרי וגשמי. כפי שהסברתי את זה בעבר, שימו לב, ככל שאתם מתרחקים מכדור הארץ בכיוון בצדק שבתאי, גם הגלגלים עצמם יש להם פחות חומר, כמו שיש למאדים ולנוגה הרבה יותר גז. ככה אני הסברתי, אני לא ראיתי אף אחד שאומר את זה, פשוט ככה אני חשבתי. מדוע אין, אומרים שבצדק יש קור, סוליד קור למטה, כלומר מסביב מלמעלה זה הכל גז, בלון גז אחד גדול ענק, אבל ממש במרכז לפנים יש איזה קור, כלומר חלק גוש, חם מאוד, כן, גוש, יכול להיות, כן, יכול להיות שגם כן בגלגלים האחרים יש קור. אבל שימו לב, בכוכבים לא מדברים על גלגל, מדברים על אור, רק אור. הוא הרבה יותר רוחני ככל שמתרחקים, כלומר שאנחנו רואים שפה בעולם הזה הרבה יותר לבושים, ויש גם אטמוספירה, יש גם כן רבדים בעולם הזה, וגם כן מתחת לארץ, ככל שהולכים יותר עמוק גם כן יותר חם. יש, זה כמו קליפות, כתוב בזוהר, כמו שיש קליפות לבצל, אז גם יש קליפות לכדור הארץ. יש כל מיני בריאות משונות, כך כתוב בזוהר, בעולם התחתון יותר, שאנחנו לא מכירים בכלל. אז הוא אומר שלכן פה בעולם החומרי הזה יש כל כך הרבה לבושים אשר אין סוף ברוך הוא מלביש ומסתיר בהם האור והחיות, עד שהכל נהפך להיות יותר חומרי וגשמי, ומהווהו ומחיהו בחיות ואור אשר ממשיך ומאיר לו אור המלובש ומכוסה ומוסתר בתוך הלבושים הרבים והצומים המעלימים ומסתירים האור והחיות, אשר עד שאין נראה ונגלה שום אור וחיות, רק דברים חומרים וגשמיים, והם נראים מתים, אך בתוכם יש אור וחיות המהווה אותם מעין ליש תמיד, שלא יחזרו להיות עין ואפס. אנשים לא מבינים את זה, אנחנו אומרים את זה בתפילה, מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה וראשית. אם הקדוש ברוך הוא היה מסיר את עצמו כביכול, את האנרגיה הזאת, את האור הזה, את הכוח הזה מהבריאה, אז הכל היה מפסיק. המדע לא רואה את הכל, הם רואים מה שחומרי, אבל זה הכל לבושים על גבי לבושים שמסתירים את האור. כלומר שיש פה עוד אלמנט שהם לא יכולים להוסיף ל-table of elements, אם אתם יודעים למה אני מתכוון. יש פה איזה משהו
ואני צחקתי כשהם המציאו את המושג the God particle. אני צחקתי כי זה מה שבדיוק, זה מה שהם לא יודעים, זה לא רק particle, זה הכל, אבל זה מה שמחיה את הכל. הבעיה היא שהכל מכוסה, ולכן נקרא עולם, עולם מלשון להיעלם, להסתיר, כי יותר מוסתר ממה שגלוי, הרבה יותר נסתר ממה שגלוי, עד שיבוא המשיח, שכמובן האור יתגלה יותר, אז יהיה הרבה יותר חזק. אז לסיום הוא אומר ככה, שסך הכל זה ההבדל, שהשכינה, האור אינסוף, נמצא שווה בכל מקום. זה פשוט שכל אחד מהנבראים מושך לעצמו מה ששייך לו. ופה בעולם התחתון יותר, בגלל כל הלבושים, אז יש פחות גילוי, ולכן באמת לא רואים. Where is God? שואלים. קשה להם לראות את זה. ואילו אצל המלאך זה הכל ברור מאליו. ואפילו כלבים, חיות, רואים דברים שאנחנו לא רואים. כן. נכון, שומעים, נכון. אז גם מזה רואים שיש להם יכולת אחרת. יש אפילו כלים משוכללים שמסוגלים לראות או לקלוט בתדרים שונים. מה שהאוזן לא מסוגלת, האוזן שלנו לא מסוגלת, והעיניים שלנו לא מסוגלות לראות, כן? כמו באינפרה אדום. אז האור זה הוא מעין סוף ברוך הוא, רק שנתלבש בלבושים רבים, כמו שכתוב בספר עץ חיים, שאור חפיכיות כדור הארץ החומרי, הנראה לעיני בשר, אנחנו רואים את זה. הוא ממלכות למלכות העשייה, ובתוכה מלכות היצירה. מה הכוונה? הוא מסיים פה עם הציטוט פה מהספר עץ חיים, שאתם יודעים, יש 10 ספירות, והספירה התחתונה ביותר זה מלכות. אבל בתוך מלכות יש גם את כל הספירות. אז יש מלכות למלכות. אז הוא אומר שכדור הארץ החומרי, שאנחנו רואים, הוא ממלכות למלכות העשייה. אבל בתוכה גם יש מלכות היצירה, ובמלכות היצירה יש את המלכות של בריאה, עד שבתוך כולן יהיו ספירות האצילות המיוחדות במעצילה ואינסוף מלכות. כלומר שבגלל שיש פה חיבור במלכות מכל הספירות שמעליה עד אצילות, אז יש חיבור עד למעלה, כאילו אור שחודר מלמעלה עד למטה ועובר את הכל. זאת הכוונה. כמובן על פי הקבלה כל התיאורים האלה הם תיאורים רק כדי שנוכל להבין קצת מה קורה, לא שיש איזה אור כשאנחנו רגילים לקרוא לו אור. פה סך הכל הוא רצה להסביר לנו איך זה שהשכינה שורה במקום מסוים, נמצא בכל מקום. היא נמצא בכל מקום, אז הוא רצה להסביר לנו איך שבאמת היא חודרת והיא מגיעה לכל מקום, רק שהגילוי הוא שונה והחיות הוא קצת שונה, אבל הוא קיים כל אחד לפי מה שהוא צריך לקבל. ופה בגלל הלבושים הגדולים פשוט הכל יותר מוסתר מאיתנו, אבל נמצא כמו שנמצא בכל מקום. כמובן על ידי המעשים, המצוות, אז אנחנו מושכים יותר מתחברים לזה. והיו צדיקים גדולים מאוד שהשכינה ממש שרתה עליהם, ציבור של מניין יהודים שמתפללים ביחד, השכינה יותר נמצאת במקום, האור יותר מתגלה. וזה דברים שלפעמים אפשר להרגיש אותם. כפי שאמרתי לכם, ישנם יהודים שהרגישו פתאום שהנשמה שלהם נדלקת בכותל המערבי. כאלה שהיו לגמרי מנותקים. מה זה הדבר הזה? והם לא ידעו בעצמם להסביר. פתאום משהו זז. ואולי אפשר קצת להסביר את זה. אתם יודעים מה ההרגשה הזאת שאתם מקבלים לפעמים, מה שנקרא באנגלית צמרמורת כזאת, גוסבאמפס, משהו כזה, כן, כפתאום אנחנו כאילו הרגשתם משהו. מה זה הדבר הזה? אז הגמרא אומרת שלפעמים המזל של האדם רואה והוא בעצמו לא ראה, הוא חש פחד ממשהו ולא יודע מה זה, הוא יודע שמישהו מסתכל. למה לפעמים אנחנו ככה פונים, נכון? מסתובבים. למה? כי משהו מרגישים כאילו מישהו מסתכל, איזה חוש. אז הנשמה מרגישה, והנשמה היא הרבה יותר עדינה, הרבה יותר רגישה לאור הזה. אז לכן הרוחניות חזק, זה דבר חזק מאוד שיכול לפעול מאוד ולהשפיע מאוד על האדם.
בתנאי אם הוא לא יותר מדי חומרי וגשמי. כי מה אמרנו על חומר וגשמיות? כל זה, מה זה עושה? זה יוצר מחסום, זה סותם, זה מעלים. אדם שרודף תאוות וכסף הוא מאוד מאוד רחוק מהרוחניות. אדם שהוא יותר פשוט ופחות צריך את הדברים האלה, הוא גם יותר מאושר. איזה הוא עשיר השמח בחלקו, כי הוא לא צריך את הדברים האלה. אז הגילוי יותר נכנס בו, וזה מביא לו גם כן עושר ושמחה בחיים. ומי יותר בצער? מה זה? פחות שכבות, כן. אבל האסתר נמצא, האסתר נמצא, אבל הגילוי יותר חזק. כאילו פה פתאום יש זרקור. אתם יודעים מה זה זרקור. נכון? שמאוד מאוד משפיע עליו ומאיר לו, ולכן הוא יודע דברים. רוח הקודש, זה הכל שייך לזה. אז זאת הכוונה, שהשכינה שורה במקום מסוים בגלל קדושת המקום, בגלל הרוחניות שנמצאת במקום, ולכן החיבור והקשר בין האדם או המקום ההוא הוא הרבה יותר חזק. תודה.